כולם למצלמה. פריימריז בעבודה התקשו לעורר עניין בציבור. אנחנו בדיבייט במודיעין שמשודר חי בדף הפייסבוק של המפלגה. הליבם של המתפקדים מתחרים 9 מועמדים, אישה אחת ו8 גברים. במהלך הערב יצפו בהם 300 גולשים. יום למחרת ב9 בבוקר דיבייט נוסף בוועידת השלום של הארץ. על פי הסקרים, השניים שעולים לסיבוב השני הם אמיר פרץ ואבי גבאי. בוז'י הרצוג מזנב מאחור ונותן פייט. לאראל מרגלית אין מה להפסיד. הוא הולך לאבי גבאי על הראש. אראל מרגלית, את מי אתה רוצה לשאול מה? את אבי גבאי. כן. תגיד, אתה הצבעת ליכוד? לא, לעולם לא, ואני חי במשפחה ששבעת האחים והאחיות שלי הצביעו ומצביעים ליכוד. ולהיות שונה במשפחה כזאת זה הרבה יותר קשה מלהיוולד כמוך במשפחה של מפלגת העבודה. עבודה הצבעת? כן, לרבין. מרץ? לא. ליכוד? כן. אני הצבעתי ליכוד? לא הצבעתי ליכוד. אמרת? אתה הצבעת ליכוד ושיקרת שלא, אתה אומר שלא הצבעת ליכוד, ועכשיו אתה רוצה להיות מנהיג מפלגת העבודה, ריבונו של עולם, בוא! אמרת איך שאני פה? וואי, כמובן, עליך הילד היפה שלי, הטוב. אבי גבאי הוא נער הפוסטר של החלום הישראלי. גדל במעברה בירושלים עם 7 אחים ואחיות והגיע הכי רחוק שאפשר. אבא עבד בבזק ותיקן טלפונים. הבן מונה למנכ״ל כשהיה בן 40. את היית בעד שהוא ילך למפלגת העבודה? לא, משהו. הוא אמר לי שאתם ליכודניקים. נכון, כל החיים. כל החיים ליכודניקים? כן. למה ליכוד? כי ככה אמרו לנו שבנו עולים חדשים. אמרו ליכוד, ליכוד. בעלי רצה ליכוד, אמרתי גם אני, אותו דבר. וכשאבי התפטר מהממשלה, אני בעד או נגד? נגד. את האמת? את האמת נגד, לא רציתי שיתפטר. ההתמודדות של גבאי מטלטלת את המפלגה. לכנס התומכים שלו שנערך לפני חודש בתל אביב הגיעו מאות אנשים. אחד מהם הוא עופר קורנפלד, לשעבר ראש המטה של שלי יחימוביץ'. יש מלא אנשים ואנרגיה חזקה, אבל בעיקר יש מלא אנשים חדשים, 95% בחודשים. מה זה אומר? זה אומר שבא מנהיג חדש, זה מה שזה. קיבלתי החלטה לתמוך באבי גבאי. ערב טוב לכולם, אבל לפני הכל ערב טוב לאמא שלי שנמצאת איתנו. את יכולה לראות אותו ראש ממשלה? לא. לא, את האמת לא. למה? כי קשה, זה העבודה לא כל כך קלה. צריך להיות אחראי הרבה, כמו שהוא אחראי גם, אבל אם הוא יהיה ראש ממשלה, שיהיה לו בהצלחה. שיצליח. אולי יביא לנו שלום ושקט במדינה. טוב, אז מצביעי ליכוד. מה היא אמרה? מה היא רוצה שיהיה? שלום ושקט במדינה. אתה מבין? זה מה שלא מבינים. כל שחושבים שהליכודניקים הם קיצוניים. זה מה שמעת? שלום ושקט במדינה. החזון של גבאי הוא בגובה העיניים. אני רוצה דבר מאוד פשוט. אני רוצה שזוג צעיר ומשפחה צעירה בישראל לא יפחדו להתחיל את החיים. פשוט מאוד, שלא יפחדו להתחיל את החיים. לתומכים שלו הוא עורך תרגיל בדמיון מודרך. תעצמו את העיניים, תדמיינו שאנחנו יום אחרי הפריימריז, ונבחרו אחד מהשניים הוותיקים של המפלגה. איך יראה העיתון של היום של מחרת? יכתבו עוד איזה עמוד אחד על מה היה, מי בגד במי, מי הופתע, מי לא הופתע, וזהו, המפלגה באותו מקום שהייתה לפני זה. לא קרה כלום. עכשיו תדמיינו שאני נבחר. אמיר פרץ, המועמד המוביל, עובד בשקט על לנצח את הבחירות כבר בסיבוב הראשון. אני בא כדי לנצח, זה ברור. בתחושה שלך. אבל אל יתעלה אל חוגר כמפתח. אתה יודע מה אני תמיד אומר לפעילים שלי? כן. יש שני דברים בחיים שצריך לפחד מהם.
אחד מאלוהים, אתה אף פעם לא יודע מה יקרה איתך מחר בבוקר, ושניים מהקלפיות. פרץ הוא פוליטיקאי אוהב אדם, חרוץ ורעב בצורה יוצאת דופן. הוא חורש את הארץ 18 שעות ביום, ניזון מהחיבור עם הציבור. איזה משפחה אתם, מג'דלה? אתה מרסות. לא, חברים של מג'דלה. שלום, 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 ראש הממשלה הבא, שלום. הציל את האשקלוני עם כיפת ברזל, כן? הציל את האשקלוני עם כיפת ברזל. תראה לו את הדגל. רואה? כיפת ברזל בקטן, נו הנה, בבקשה. איזה יופי. הקלף החזק של פרץ הוא התבוסה שהכיל לנתניהו במעוזי הליכוד בבחירות של 2006. הוא ניצח אותו בסדרות, דימונה, קריית שמונה. מצד שני הוא הפסיד לקדימה בכל המעוזים הקלאסיים של העבודה. ברמת השרון, תל אביב והרצליה. עכשיו אנחנו בחוג בית ברמת אביב. 10 שנים אחרי, פרץ מסתער על השבט הלבן. אנשים שיושבים פה, זה היה כוח העבודה של מפלגת העבודה בבחירות הקודמות. היי, וואי, וואי, איזה... מה מניע אותו? תחושת שליחות פנימית. אם אפשר תשומת לב, אני אשמח מאוד. כל מפגש כזה שאני עושה, בשבילי הוא מפגש עם סיכויים להציל את המדינה הזאת. אני איש שמאל, ברור? אני איש שמאל. ב-84 הייתי הראשון, הראשון שאמר, צריך להקים מדינה פלסטינאית עצמאית. הילדים שלי היו מקבלים מכות, בבתי הספר היו נוספים אותם. כשהם היו באים אליהם בית הספר ואומרים, אבא, מה קורה? הייתי אומר, אני נלחם לעתיד שלכם. לא מעוניין בכסף, לא מעוניין בשום אמצעים, זה לא מעניין אותי בכלל. כל מה שאני עושה זה למען מדינת ישראל, כי זה הדבר היחיד שאני נהנה ממנו. את האידיאולוגיה שלו פרץ הביא מהבית. מי שעיצב את הדמות שלי כאיש שמאל זה אבא שלי בתפיסה הסוציאל-דמוקרטית שלו ואימא שלי בתפיסת השלום שלה. אימא שלי כל בוקר הייתה אומרת לי, תגיד, למה אתם לא מסתדרים איתם? אנחנו הסתדרנו איתם. זאת אומרת, אתה יודע שמי... מי זה איתם? איתם זה... איתם זה עם הערבים? אחת הבעיות של מחנה השלום בישראל, שהמחנה הזה מתעלל במותג הכי חשוב שיש לו ביד. השלום הפך מוצר מנותק, שייך לאיזשהו מקום מרוחק. דנים בו בקתדרות. במקום שהשלום יהפוך המוצר הכי עממי שיש. אני רוצה שהפועל בסדנה, שהעובד בתעשייה, שהאחות בבית החולים, היא תרגיש שהשלום הולך לשנות את מקום העבודה שלה ואת חייה, וזה נכון. אנחנו מכאן לחקירת שאול אלוביץ', זו מתקיימת כבר כמה שעות טובות מאז שעות הבוקר. בלילה שבו פרצה פרשת אלוביץ', יואב יצחק צייץ בטוויטר שאבי גבאי דרוש לחקירה. הראל מרגלית חגג. אבי גבאי בחור טוב, סתם מדביקים לו את אלוביץ', באמת סתם. יופי, יופי, זה העיתונים שאתה רוצה לצלם לי, תעשה לי טובה, לא, ברצינות. זה הכותרות שאתה רוצה לצלם לי, דורון, ברצינות. מה, אתה השתגעת? איבוד קור הרוח הוא רגע נדיר. גבאי הוא איש מאופק שמקפיד על ענייניות. אתה שואל את עצמך כל בוקר, מה אתה צריך לעשות כדי לנצח? האם להחזיר להם עוזר לניצחון או לא עוזר לניצחון? זה קור הרוח שנדרש ממנהיג. זה טוב לניצחון עכשיו להתקוטט? לא. לשיטתי זה לא טוב. אז אני לא עושה את זה. אני מתגבר על הרגש. מה הבשורה שהוא מביא? ניהול, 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 ניהול. זה הדבר שאין בפוליטיקה. אנשים הפוליטיים לא מבינים ניהול, לא עוסקים בניהול, לא רואים ניהול. אמיר פרץ אומר, אני מנהיג ולא מנהל. בסדר, מה יצא לנו מהמנהיגים האלה? מה? מערכות לא מתפקדות, זה מה שקיבלנו מהם. להפך. אתה אומר, אני מנהל ולא מנהיג? לא, אני אומר, אני גם וגם. אני רוצה להגיע, כמו שהבנת, למצב שכל ילד מממש את ההזדמנות שלו. זאת אמירה מנהיגותית? נכון? אתה לא יכול להגיד זאת אמירה של מנהל. אבל אני גם יודע איך עושים את זה. את הילד אשתו גבה הכיר במוצב בגבול לבנון. זו הייתה אהבה ממבט ראשון. לא, אבל אני כשראיתי אותך בפעם הראשונה, שליחסת לחבל, זהו, ידעתי שאני מתחתנת איתו. קשרתי לחברה שלי ואמרתי לה, הנה, מצאתי, אני רוצה להתחתן איתו. איך ידעת? למה ידעת? הרגשתי, הרגשתי. במטה של גבאי, היועצים לחוצים. הם חושבים שפרשת בזק יכולה לגרום לו נזק. אני כן קיבלתי היום לא מעט אס-אמסים בבוקר, מה אבי בחקירה, מה אבי בחקירה. פשוט נראות איך מבהירה, זה הכל 3 שנים אחרי שהייתי מנכ״ל.
לא קשור אלינו, לא מוזמן לחקירה, לא יוזמן לחקירה, לא שום דבר. הכי פשוט וברור, בלי סייגים ובלי כלום. וזה חייב להגיע. סבבה, ביטל לכולם. ב-SMS צריך לצאת, לא יודע, בשעה הקרובה. בסדר? צריך לנסח משהו ולהוציא אותו בשעה הקרובה. יש מכתב פורמלי של רשות ניירות ערך. הכל סגור. אוקיי. טוב מאוד. מה? מי? מיקי. את הפוליטיקה שלו פרץ עושה מאחורי דלתות סגורות. בגיל 65 הוא מרגיש שזו ההזדמנות האחרונה שלו להיבחר לראש הממשלה. כדי לממן את הפריימריז, לקח הלוואה בבנק. מה, אני תמיד לוקח בסביבות 300-400 אלף כדי לנהל את הקמפיין. חבר הכנסת איציק שמולי יודע איך מנצחים בחירות. בעצם אצל ניסן קורן במטה אני ריכזתי את כל העבודה מול הגמלאים. אם בבחירות הקודמות הצביעו 4,000-5,000 גמלאים בבחירות האלו, הצלחנו להניע לקלפי למעלה מ-18,000. עכשיו אצל פרץ הוא אחראי על 25 מטות, סוג של רמטכ"ל. אני אחראי בעצם על זה שכל מה שצריך לעבוד במטות השונים יעבוד. המטות של הצעירים, של הנשים, של הגמלאים, המטות היישוביים. היום המסר הוא ניצחון בסיבוב ראשון. ניצחון בסיבוב ראשון. ולא בגללנו, כי כולם יודעים שננצח בסיבוב שני. פרץ חזק בפריפריה, במגזר הערבי ובוועדים הגדולים. אני העדכון המרכזי שלי זה שבעיקר הקבוצות של ההסתדרות התחילו לעבוד. האינטרס שלו זה להרדים את הבחירות. הוא מוביל במרוץ וחושש לעשות טעויות. על הפוזיציה הזאת שאתה מוביל, היא חדשה לך. נכון. אתה לא רגיל לא הוביל. מעולם לא הובלתי בסקרים. אתה אנדרדוג, אמיר, זה התפקיד שלך, אתה אל. זה ממש תחושה שאינני מכיר, אבל... בגלל זה אתה זהיר? בגלל זה אתה זהיר? גם. גם אבי גבאי, כמו אמיר פרץ, רגיל להיות אנדרדוג. בתיכון החליט ללמוד בגימנסיה העברית רחביה. וואו. הלם תרבותי. אתה יודע, זה אבא שלו השופט העליון, זה אבא שלו זה, זה אבא שלו זה. אתה מבין שיש עולם אחר? ברור. תגיד לי, מה, אתה עכשיו תיסע, תגור בסקנדינביה. תגיד הכל אותו דבר? לא תרגיש שיש הבדל? אבל היית מזמין חברים הביתה למשל? לא. תשמע, לא היה קל. מה אתה חושב, לגור במעברה זה כיף? לא כיף. שלא תתבלבל. ובכיתה לא תפסו עליך תחת? לא. תשמע, אני בכל מקום שהייתי, בוא נגיד יחסית עם IQ בסדר. אז זה נותן לך, אתה יודע, זה מפצה על דברים אחרים. אין מה לעשות, זה מפצה על דברים אחרים. כשאתה חושב מהר, אני חושב מהר. קצת לא צנוע לומר את זה, אבל אני חושב מהר. אז זה מפצה על דברים אחרים. אנשים כאילו מקשיבים, זה ככה. אחרי יום הלימודים בגימנסיה, גבא היה לוקח שני אוטובוסים והולך לעבוד כנער מעלית במלון שלום. שלום. פה הייתה העבודה שלך? כן, פה, מעלית קטנה, ואסור, אני חושב שהיה אסור יותר מ-8, והיינו פשוט דואגים שלא ייכנסו אנשים, which floor please? ככה כמה שעות, 8 שעות. אחרי שנה קודם לתפקיד בלבוי. בלבוי זה עבודה יותר קשה, כי אתה יודע, מזוודות. ולמה קידום? כי יש טיפים, אז אתה מרוויח יותר. אתה יודע במי קינינו באמת? באלה שיושבים בקורסאות, שבן אדם יושב בקורסא, אתה עומד כל הזמן או פה או שם במעליות, ובן אדם יושב, אתה יודע, זה כאילו כל כך מעט, אבל זה, לנו זה היה המון. פחות משבועיים לפריימריז, חוג בית לגבעתיים. שלום ליושב ראש שבדרך. כי זה ההבדל בין מנהיג למנהל. מנהל את המציאות. אמיר פרץ ממשיך במסעו לכיבוש השבט הלבן. ואני חושב שמה שעומד למבחן היום זה כל האתוס הציוני. מפה ייסע לחתונה בדימונה, ובחצות ייפגש עם הפעילים בסניף. בזמן שפרץ בדרך לדימונה, אבי גבאי מתארח בגב האומה. בחצות יש לו פגישה סודית בהרצליה. עם מי? הוא לא מסכים לגלות. משהו מתבשל. יום למחרת, 6:30 בבוקר. דיבייט בבית התנועה הקיבוצית. אני חושב שזה כבוד גדול למפלגת העבודה. וכל מועמד מקצים 10 דקות סולו. אז אני הבא בתור, אז מישהו צריך לדבר איתו. ב-9 בבוקר המטה של אבי גבאי מודיע על מסיבת עיתונאים שתארך בעוד שעה. בוז'י הרצוג מריח שמשהו מתבשל. מירם לא הגיע. אז אני מירם לא הגיע.
הפגישה הסודית שהייתה לגבי בחצות הייתה עם אמירם לוין. עכשיו הוא מודיע שהוא פורש מהמרוץ והולך עם גבי. שום הסכם, שום דיל, עבודה משותפת. נקודה. כל מי שמספיד את השמאל עושה טעות. המפתח לשינוי הוא במפלגת העבודה. בעוד יומיים היא תחליט מה היא רוצה להיות ומי יעמוד בראשה. מי ינצח? לכו תדעו. אני מותיק, בהרבה סבלנות מגיע לכל מקום. אין מה לדעות. כמו הפער הצעיר והפער הזקן. אני הפער הצעיר. סטייטיון, הכל פתוח. אוי ואבוי, אתה יודע, הדימוי הזה...